קיימה מגבת, סינדי. מה הבת שלך עושה? היי, אבאלה. כלוב פתוח. בסבבה שלה. צעצועים. זהו. לילו. איפה סינדי? שמן. שמנדריק. איפה הבת שלך? מה אתה מחפש? הוא גיפלצת, אבל הוא לא מצפצף יותר, הוא גיפלצת. פאפן פאפן. איפה פאפן פאפן? לילו, לך תביא פאפן פאפן. זה לא פאפן פאפן יותר. נהרס לזה הפאפן. תביא פאפן פאפן. זה לא פאפן פאפן גם. תביא פיפ, פיפ. תביא ראר. לך תביא ראר. ראר. תביא ראר. לא את זה, לא את זה. לך תביא את המצפצף. גם לא מצפצף כבר. לך תביא את המצפצף. ליאו. מצפצף. תסכל. לא, לא את זה. לא את זה. לך תביא. לך תביא. יופי, תן את זה לסינדי. תביא מצפצף. איפה הקונג? לך תביא קונג. לך תביא קונג. ליאו. קונג. טוב. הבאת לסינדי, זה גם טוב.